אהלן, ביום ראשון איחדתי לכם חידה, ניגנתי שני אקורדים וביקשתי שתזהו את השיר שעליו אני רוצה לעשות את מפגש הזום שלנו, את הוובינר שלנו במסגרת מפגשי להקשיב ולדעת ביום חמישי בשלוש אחרי הצהריים. אז ניגנתי לכם A, B diminished. וחלק מכם גילו, כל הכבוד, חלק מכם לא גילו, גם כל הכבוד, וחלק מכם מצא שירים אחרים שבאמת, אם לא בדיוק את המהלך הזה, בהחלט הרגישו את המוקטן ואת המז'ור לידו, וממש שפו גדול. אז עכשיו אני נגן את המהלך הזה, עכשיו פתרון אחידה, אז אני נגן את המהלך הזה עכשיו עם הריף הנכון, כמו שהוא בהקלטה, ואתם מיד תדעו אם אתם מכירים את זה. יונתן סע הביתה של נפתלי אלתר, מילים שלי הונתן גפן, אז אנחנו, זיכרונו לברכה, אז אנחנו ביום חמישי בעזרת השם נפגשים, לעיין עומק בשיר המטורף הזה, שנת 73 נדמה לי, 71 נכתב ככה משהו כזה, גישה לוובינר דרך המועדון, המינוי של להקשיב ולדעת, אתם יכולים לעשות מינוי חודשי וככה להחליט בדיוק כמה זמן אתם נשארים שם, זהו, נשמח לראותכם, ותודה למי שהשתתף בחידון. ביי.